אומרת, אתה שאלת קודם, האם הרי הצדיק, במרכאות, החכם, הוא יכול לשכנע כל אחד בכל דבר. לא רק ככה נאמר. כמו שטכנאי מחשבים יכול לתכנת את המחשב, לעשות כל דבר שהוא רוצה. בהנחה שהוא באמת חכם אמיתי, שהוא יודע את כל הסודות, הבריאה... עכשיו תראה, לא רק שאז אתה אומר, אז לכאורה, איך לפעמים אנחנו רואים בחוש שהחכם או מי שזה לא יהיה, לא משכנע, לא מצליח לשכנע מישהו במשהו. נגיד. עכשיו, לא רק שהחכם יכול לשכנע כל אחד בכל דבר, בעיקרון החכם גם יכול לעשות כל דבר. הוא יכול לגרום לכל דבר לקרות, לא רק שהוא יכול לשכנע אותך משהו, גם יכול לגרום לך לעשות משהו. כאילו, זה, לשכנע אותך משהו זה רק מקרה פרטי של הכללי יותר, של לגרום לך לעשות משהו. אלא מה? למה בפועל אתה יכול לראות שקורים דברים נגד רצונה של החכם? איך זה יכול להיות? או במקרה הפרטי, איך יכול להיות שהחכם לא מצליח לשכנע מישהו במשהו? התשובה היא כזאת. החכם בוחר מסיבה כלשהי, שלא תפורט כאן, הוא בוחר מסיבה כלשהי לצמצם את עצמו. ולצמצם את עצמו, הכוונה לא להשתמש בכל הכוח שלו. לא להשתמש בכל הכוח שלו, ולהשאיר לך בחירה חופשית. זאת אומרת, החכם בוחר לא להשתמש בכל הכוח שלו, ולהשאיר לך בחירה חופשית. למה שהוא יבחר כזה דבר? הוא יכול שהכל יהיה כרצונו. נכון? החכם יכול לגרום לכך שכל פשוט יהיה כרצונו בפחות מרגע אחד, אבל הוא לא רוצה את זה. למה הוא לא רוצה את זה? מאותה סיבה שהעולם קיים. בדיוק מאותה סיבה שמשלמות נהיה חיסרון, מאותה סיבה חכם בוחר בבחירה חופשית מלאה, או בבחירה חופשית כמו שהעולם נברא, שאלים בחר לברות העולם, מאותו מקום הוא בוחר לצמצם את יכולותיו, הוא בוחר לא לשכנע אותך עד הסוף, או לא לגרום לך עד הסוף לעשות מה שהוא רוצה שתעשה. וזה גם כדי להשאיר לך בחירה חופשית, וגם כדי שהוא יצמצם את היכולות שלו. האמת האמיתית היא, זה מה שזה אומר מה התשובה. התשובה היא כזאת, האמת האמיתית שהחכם יכול לשכנע אותך מה שהוא רוצה. אם הוא ירצה, הוא שכנע אותך. לא רק שאם הוא ירצה, הוא שכנע אותך. אם הוא ירצה, הוא יגרום לך לעשות את מה שהוא רוצה. והאמת היא שאם הוא ירצה, הוא גם לא צריך אותך, הוא יכול לגרום למה שהוא רוצה שיקרה גם בלעדיך. נגיד, הוא יכול לשכנע אותך להביא לו, הוא יכול לגרום לך להביא לו בלי שתשתכנע, והוא יכול לגרום שמה שהוא רוצה שיהיה לו, יהיה לו גם בלי שתצטרך להיות מורה בזה בכלל. הוא לא צריך אותך בשביל שיהיה לו. אלא מה? שזה כמו אלוהים שבחר לצמצם את היכולת שלו, שהוא בחר לצמצם את היכולת שלו. עכשיו אני אספר לך עוד משהו שלא ידעת. לא רק שהחכם יכול לשכנע כל אחד בכל דבר, לא רק שהחכם יכול לגרום לכל אחד לעשות כל מה שהוא רוצה, אלא אפילו אתה יכול לשכנע כל אחד בכל דבר, ואתה עצמך יכול לגרום לכל אחד לעשות כל דבר שאתה רוצה. אלא מה? שאתה... הצלחת אפילו לשכנע את עצמך שאתה לא יכול לשכנע כל אחד בכל דבר, אבל הצלחת לגרום לעצמך לא לזכור שאתה יכול לעשות כל דבר. ואתה אמרתי, מצד האמת, לא רק אני יכול, גם אתה יכול. אלא מה, שאתה מספיק מתוחכם לגרום לעצמך לחשוב שאתה לא יכול. תשאל, אבל למה? אבל אם הוא רוצה לשכנע מישהו במשהו, אם הוא רוצה שמשהו יקרה, למרות שהוא יכול שזה יקרה, הוא אפילו מרגיש רע מזה שזה לא קורה, אף על פי כן הוא לא פותר את הבעיה. זה כמו לשאול למה אלוהים ברא את העולם? למה הוא עושה שינויים? הרי אם הוא משנה, אז הוא מראש יכול לעשות מה שהוא רוצה שיקרה בסוף. אז למה הוא עושה את זה בתהליך הדרגתי? מה התכלית של הדבר? למה מתוך שלמות נברא העולם? מה אותו סיבה? קיבלת תשובה לשאלתך? באופן חלקי? כן. אוקיי. שאלה? אבל נגיד בהקשר שם, בהקשר שמשל קודם, כתוב שם שכל ימיו עמל. בחוויה שלהם הוא היה עמל. אבל רבי נחמן, אבל לא קשה, רבי נחמן אמר להם הרבה פעמים, אם הייתי רוצה, לא, רבי נחמן אמר בפירוש, הוא היה כוונת דבר, רבי נחמן אמר בפירוש, אם הייתי רוצה, הייתי יכול להפוך את כולכם לצדיקים גמורים, בכלל בלי לשאול אתכם. אבל הוא אומר, אלא מה? שאז יעבוד השם יתברך את עצמו בעצמו. אז בשביל מה אני צריך אותם בכלל? אם אני אגרום לכם לעשות מה שאני רוצה, בשביל מה אני צריך אתכם? אז כבר אין משמעות לקיום. הוא אמר להם, במקומות נוספים, הוא אמר, אני יכול להפוך כל אחד ואחד לצדיק גמור כמוני ממש. בלי לשאול אותך אפילו, יכול לקחת את הצערה שלך, לפתור את הבוד שלו לבד, להפוך אותך לצדיק גמור. הוא אומר, אבל אז, אם כן, יעבוד השם יתברך את עצמו בעצמו, בשביל מה צריך את העולם? בשביל מה בכלל צריך עולם? הרי אפשר להשיג את התכלית גם בלי הצמצומים. אבל בשביל מה צריך עולם? תשיג את התכלית בלי צמצומים.
אף על פי כן צריך עולם. למה צריך עולם? זו שאלה אחרת. אבל מהצד שצריך עולם, לכן הוא אומר, צריך שיהיה לך בחירה חופשית, ויהיה לך בחירה חופשית. עכשיו, גם אני נגיד שאני מנסה, במרכאות, לשכנע מישהו במשהו, תמיד אני משאיר אותו בחירה חופשית, שאוכל לבחור, שיהיה לו את האפשרות לעשות הפוך. למה? כי אם אני אגרום לו לעשות את מה שאני רוצה, אז לא יהיה יותר שום משמעות לקיום. אז מה משמעות הקיום? זה כמו לקחת כוס ולא לזיז הצידה. אז ממילא כבר הרצון שלך לא מתמלא, כי אז הרצון, אם אני בלי מאמץ השגתי את מה שרציתי, כבר לא נהניתי מזה שהשגתי את רצוני. עכשיו תשאל, אז איך יכול להיות מצב שאני מאבד את כל רצוני, ואני לא משתמש ביכולת הזאת, כי אני יודע שאם אני אמלא את רצוני שם, אני גם לא אוכל ליהנות במקום אחר. לפעמים, כדי ליהנות במקום אחד, אני צריך לסבול במקום אחר. ולכן אתה אומר, אני מוכן ששם יהיה נגד רצוני, כדי ששם יהיה כרצוני. אתה יכול לעשות שהכל יהיה כרצונך, אבל אז יבוא משהו לחשבון משהו. הבנו בערך...